שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בעוד סרטון יומי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. אני רוצה להגיד לכם שאתם פשוט כל העוקבים והצופים בערוץ שלי, אני מאוד מודה לכם, ממש לא לוקח אתכם כמובן מאליו בכלל, והרבה מכם שולחים לי לינקים דרך הוואטסאפ, דרך הפייסבוק, מסנג'ר, כל מיני דרך ממש על ה... בהערות של הסרטונים שלי עצמם, למרות שאם אתם שולחים לינקים, יוטיוב לא יראה את ההערה הזאת, כי אני אסרתי על לינקים בתוך הערוץ יוטיוב שלי בגלל כל מיני אנשים שלא כל כך אוהבים אותנו ושולחים לי כל מיני דברים. אני פשוט אסרתי על זה ועל גם כל מיני מילים מסוימות שאני לא רוצה שיופיעו בערוץ, גם באנגלית וגם בעברית, אז אני פשוט סיננתי אותם. אז אם אתם רוצים לשלוח לי לינקים דרך המסנג'ר או דרך הוואטסאפ, אם יש לכם את הוואטסאפ שלי, אני אשמח שאתם תיתנו לי. אז אחד מהעוקבים שלי, בחור מגניב בשם נפתלי, אנחנו דיברנו עשרות פעמים, הוא טוען שהווריאציה של הסופטוור 21-32-22, זה הווריאציה האחרונה שיש לי אותה בטסלה מודל 3 ועדיין לא בטסלה מודל Y, מגבילה משום מה את הרגנרציה ברכב וגורמת לו, והוא אמר שכמה ישראלים דיברו על זה, גורמת לו להשתמש בברקס, כלומר זה לא עושה את הרגנרציה האגרסיבית כמו שזה היה פעם. אז מכיוון שיש לי את האפדייט הכי הסופי שיש, האחרון שיש במודל 3 ועדיין לא במודל Y, אז אני פשוט עשיתי שתי סרטונים לראות איך זה עובד. ולא, אני אמרתי לו ואני אומר לכם שלא מצאתי שינוי בכלל. עכשיו אני יכול להגיד לכם דבר אחד בלי קשר לזה, ואני אמרתי את זה בהמון סרטונים, שאני מאוד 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 ממליץ לעשות pre-conditioning לרכב לפני שאתם יוצאים איתו במהלך היום או בסוף היום, אפילו אם זה מזג האוויר חם. פשוט דרך האפליקציה, כמובן שעדיף שהוא יהיה פלאג בתוך החשמל כדי שלא תפסידו טווח של הבטריה, אבל נניח אתם יוצאים ב-7 בבוקר או ב-8 בבוקר לעבודה, אתם יכולים לעשות את זה גם דרך המסך דרך אגב, או אם שכחתם ואתם לא יוצאים בכל יום באותה שעה, אז אתם יכולים לעשות את זה דרך האפליקציה, תנו לו 10 דקות, רבע שעה, הוא לא רק יקרר או יחמם את הרכב, תלוי במזג האוויר, אבל הוא גם יעשה pre-condition לבטריה. כמו שאתם נוסעים לסופר-צ'ארג'ר, ואתם רואים 10-15 דקות לפני שאתם הולכים לסופר-צ'ארג'ר, שהוא עושה pre-conditioning, הרי אם נסעתם שעתיים-שלוש לכיוון מצפה רמון או לכיוון אילת, והאוטו חם והכל בסדר, אז למה הוא עושה pre-condition? הוא עושה pre-condition לבטריה כדי שהטעינה תהיה כמו שצריך. אז אותו דבר בבוקר או אפילו בצהריים, אם אתם זוכרים לעשות את זה, אז תעשו את זה, תעשו pre-conditioning, ואז לא תהיה בעיה של רגנרציה בכלל. אז אני עשיתי את שתי הניסויים האלה ללא הכנה של הבטריה בכלל, ולא מצאתי שאני צריך ללחוץ על הברקס בכלל. אולי זה משהו שבארץ ולא פה, אבל אני לא מצאתי שיש שום שינוי מהסופטוור אפדייט האחרון והלפני האחרון בכלל. שתפו אותי אם יש לכם איזה משהו להוסיף בנושא מאוד מעניין, תודה שצפיתם ותודה על כל השיתופים ועל כל הרצון הטוב של כולכם ועל כל הרעיונות והעצות לסרטונים, אני תמיד שמח לעשות. תודה וניפגש מחר.